ובכן, ערב טוב. כפי שהודעתי, הערב אנחנו לא ממשיכים בסדר הרגיל של הלימודים שלנו על ספר בראשית. אנחנו נתחיל לעיין בענייני פסח, ואנחנו נעשה זאת על ידי לימוד של הסוגיה הראשונה במסכת פסחים. ואנחנו כרגיל נעבור מיד למצב של שיתוף מסך, ואפילו הייתי צריך לומר שיתוף מסכים, כי אנחנו נטייל בין מסכים. זהו. אני, כן? מישהו רוצה לומר משהו? התלבטתי אם לקחת גמרא רגילה, בסוף החלטתי לקחת את הגמרא של הרב שטיינזלץ זצ"ל, כדי להקל קצת לאלו שלא כל כך בקיאים ולא כל כך רגילים ללמוד גמרא, כי היא מנוקדת והיא ברורה. אנחנו מתחילים עם המשנה הראשונה במסכת פסחים, שאומרת לנו משהו מוזר. אור לארבעה עשר, בודקין את החמץ, את החמץ, לאור הנר. המשנה ממשיכה, אבל אנחנו נתחיל מכאן. היות ואנחנו עוסקים בבדיקת חמץ, אז אנחנו מבינים שהארבעה עשר שמדובר כאן, מן הסתם זה 14 לחודש ניסן. אבל אנחנו גם צריכים לשים לב לכך שזה לא נאמר, לא מפורש. העניין השני שאני מבקש בינתיים להדגיש, זה שה... מילה שבה מתחילה המסכת היא המילה אור. ואנחנו רגילים למשמעות של המילה ושל המושג אור, אבל אנחנו גם יודעים על פי מנהג ישראל שבדיקת חמץ אנחנו עושים בערב, ערב פסח, דהיינו ביום 13 בצאת הכוכבים, ולכן אנחנו נמצאים במצב של חושך. ולכן נשאלת השאלה, למה נוקטת המשנה בלשון אור? קודם שנמשיך, מי כבר למד את הסוגיה הזאת? גיא, אתה למדת את הסוגיה הזאת? מי לא למד את הסוגיה הזאת? טוב, יש מין תיקו בין אלו שלמדו לאלו שלא למדו. כן. לא, לא למדתי. אני עובר מיד לגמרא, והגמרא שואלת, מהי אור? מה זה אור? ומה הכוונה כשהמשנה אומרת אור?
יש לנו שתי תשובות. רב הונא אמר נגהה, ורב יהודה אמר לילה. נגהה ולילה הם מילים בארמית. נגהה, בפשט הדברים, זה אור נוגה. מה זה נוגה? נוגה זה אור לא ישיר. כן, אבל בצורה יותר אסטרונומית נאמר. כוכב? כן. יותר נכון הפלנטה, זה לא כוכב. טוב, אנחנו לא מבחינים בין פלנטה לכאן, אבל אנחנו קוראים לה כוכב נוגה. איך קוראים לכוכב נוגה בלשון הקודש? איילת השחר. לאלו שרגילים יותר לשמות הלטיניים שהגויים נותנים לאותם הכוכבים, זה ונוס. אבל יש גם כוכב שנקראת נוגה. כן. זה גם ונוס? זה אותו אחד? נוגה זה בעברית, ונוס זה בלטינית. לא, אבל בלועזית גם יש כוכב נוגה. בלועזית? נראה לי. כן. לא מכיר. טוב. בלועזית יש מרס, מרקור, ג'ופיטר, סטורן. Je chercherai, mais il y en a une qui s'appelle Noga. טוב, לא מכיר. בכל אופן, רב הונא אמר נגהה, ורב יהודה אמר לילה. עוד הערה, הציטוט שמובא בגמרא כאן הוא בלשון רבים. נגהה ולילה, זה כדי לומר את הדברים בצורה יותר פשוטה, בקרים לילות. מה הדיון הזה? מתי נכתבה המשנה הזאת ומתי נכתבה הגמרא הזאת? המשנה זה רבי יהודה הנשיא, רבינו הקדוש, שזה בחצי השני של המאה השני, בסביבות 170 לספירה. הגמרא זה מתחיל במאה השלישי עד המאה השישי. כמה זמן עם ישראל חוגג את חג הפסח באותה תקופה? קרוב ל-1500 שנה בערך. קרוב ל-1500 שנה. יציאת מצרים זה פלוס מינוס 1500 שנה. זאת אומרת שעוד לא 2000 שנה, אבל קרוב ל-2000 שנה, שבני ישראל, שנה-שנה, עושים בדיקת חמץ, ועושים קורבן פסח, ועושים חג הפסח, ואוכלים מצות, וכל העניינים האלה. במה עוסקת הגמרא?
במה עוסקת המשנה? כאילו אנחנו כולנו עמי הארצות ואפילו בורים, לא יודעים מילה וחצי מילה, ואז בא להסביר לנו דברים כדי שנבין על מה מדובר. אז אם אתה בא להסביר לנו דברים כדי שנדע על מה מדובר, למה אתה נוקט בנוסח כל כך מוזר וקשה? ממשיך עוד שורה. קסל קדעתך, דמן דאמר נגה, נגה ממש, ומן דאמר לילה, לילה ממש. האם כך עולה על דעתך? קסל קדעתך. דמן דאמר נגה, שמי שאמר נגה, התכוון לנגה ממש, ומן דאמר לילה, ומי שאמר לילה, לילה ממש. וכביכול הגמרא לא עונה לסלקא דעתך הזה, אלא מביאה עכשיו סדרה של שבע מקורות מהתורה, ואחר כך שבע מקורות עוד בהמשך של הדברים. אנחנו לא נקרא אותם ולא נלמד אותם. טוב, איך זה עובד? הבא. ועוד הבא. ואחר כך מביאים שבע מקורות מהתורה שבעל פה. מדף ב' עמוד ב', ממשיכים את כל העניינים האלה. אבל אני בינתיים חוזר משנה שלנו. לא, זה לא מה שאני רציתי. עוד קודם, זהו. מאוחר יותר בגמרא, בדף ג' עמוד א', הגמרא חוזרת על העניין הזה של רב הונא ורב יהודה. אז אנחנו קופסים לשם. ואנחנו מתחילים מכאן. אלא, בין רב הונא ובין רב יהודה, דכולי עלמא, לכולם, לשניהם, אור, שומרת המשנה, אורתא הוא. אורתא בארמית זה פירוש ערב.
ולה פליגי, ואין פלוגתא ביניהם, אין מחלוקת ביניהם. מה ההבדל אם כן? מר כי אתרי ומר כי אתרי. אצל הספרדים, כן, אומרים מור, כאילו כתוב עם וו. ואנחנו קוראים כאן לפי הכתיב האשכנזי, שכמה צאו, ואז גם אשכנזים אשכנזיים וספרדים נורמליים קוראים מור. אבל בעברית שלנו, האשכנזים זה מר והספרדים זה מור. מר כי אתרי, זה אחד לפי מקומו, ומר כי אתרי. וגם השני לפי מקומו. ואתרי דרב הונא, במקומו של רב הונא. קראו נגהה, היו אומרים נגהה, ובאתרי דרב יהודה קראו לילה, היו אומרים לילה. כביכול, אנחנו עוסקים כאן בעניין של הבדלים סמנטיים, מנהגי לשון, שבמקומו של רב הונא, השפה המדוברת, הייתה קוראת לערב נגהה, ובאתרי דרב יהודה, במקומו של רב יהודה, היו קוראים לערב לילה. מה זה מעניין אותנו? למה הסיבוכים האלו? אתם מסכימים איתי שזה קצת מסובך? כן, אבל אם יכתבו את הדברים פשוט, אז אנחנו, מה יש לנו לעשות? נשב, נדבר, נשתה כוס קפה ונלך הביתה. כי באמת אנחנו מסכימים. ככה, כשאתה מסבך את העניינים, זה הרבה יותר מעניין. אפשר לשבת על זה שנים. כן. אם תוסיף לזה מחלוקת בכלל, אפשר לשבת שנתיים גם על העניין. כן. זאת אומרת שאתה עושה מזה מחזה תיאטרון. אז אנחנו צריכים לדעת, להבין, מי הוא רב יהודה ומי הוא רב הונא. איפה הם היו, איפה הם גרו? זה מה שאני אומר. כן. רב יהודה היה ראש ישיבה של פומבדיטה. רב הונא אז היה ראש ישיבה של סורה. מה ההבדל בין פומבדיטה וסורה? בפומבדיטה למדו גמרא, סוגיות הגמרא, לבירור ההלכה. בסורה למדו גם אגדה. מהי אגדה? אגדה זה טקסט שמביא את הטעם של ההלכה. אז אנחנו יכולים לומר, זה קצת הפשטה, אבל אנחנו יכולים לומר, שאצל רב יהודה העיקר היה מה עושים, ואצל רב הונא, היה חשוב מה עושים, אבל לא פחות חשוב למה עושים. צריך גם לדעת, זו נקודה היסטורית, שרב יהודה היה מתנגד לעלייה לארץ ישראל. הוא היה אומר, כל העולה מבבל לארץ ישראל עובר בלאו,
ועובר בעשה. זו סוגיה ידועה במסכת כתובות, לקראת סוף מסכת כתובות בדף קי"א, שרב יהודה היה אוסר על תלמידיו לעלות לארץ ישראל. והגמרא שם בכתובות מביאה שרבי זרע, שהיה תלמידו של רב יהודה, היה משתדל לא להיפגש עם רב יהודה, כי הוא החליט לעלות לארץ ישראל. הוא לא רצה להתחיל להתווכח עם רבו, אבל היה מעדיף להימנע מלפגוש אותו, ועלה לארץ ישראל. מספרים גם שכשהגיע לארץ ישראל, הוא צם 100 צומות כדי לשכוח איך למדו תורה בבבל, כדי להתרגל ללימוד תורה בארץ ישראל. הרב? כן. הרב יהודה אמר שלא יעלו בגלל עניין של משך הזמן שניבאו, הנבואה הזכירה, או לא קשור? לא, רב יהודה היה קורא פסוק, כן? בנביאים, בבלה יובאו ושם יהיו עד פוקדי אותם. ורבי זרע היה אומר אותו הפסוק על כלי הקודש, על כלי המקדש נאמר, לא על האנשים. זה דבר אחד. דבר שני, אפילו אתה אומר עד יום פוקדי, אז אם כשהגיע זרובבל ועזרא ונחמיה, אז זה היה יום פוקדי, ואז היה צריך לעלות, ולא לא שהיה מותר, אלא היה חובה. אז על מה אתה מדבר? כדי להמשיך לעשור. כי זאת לא הייתה הגאולה האחרונה. נכון, זאת לא הייתה הגאולה האחרונה. אבל אולי ההתנהגות שלך, אינו לא שלך, אלא של כל אלו שלא עלו מבבל לארץ ישראל עם עזרא ונחמיה, הם שגרמו לכך שאחר כך הגלות התאחה, כי נחרב בית שני וכן הלאה. הגמרא מספרת, כשריש לקיש, שהיה תלמידו של רבי יוחנן, רבי שמעון בן לקיש, שהיה תלמידו המובהק של רבי יוחנן, ורבי יוחנן הוא מי שחיבר, כדי לומר את זה ככה, את התלמוד הירושלמי. כשריש לקיש פגש על נהר הירדן מישהו שבא מבבל והיה קצת מתקשה לעבור את הירדן, לא הושיט לו יד כדי לעזור לו, ואמר לו אפילו, שונא אני אתכם הבבלים, שאילו עליתם מבבל בזמן שהיה צריך, לא היה נחרב הבית. אז רב יהודה מתנגד לעלייה לארץ ישראל. אבל כשרב הונה נפטר, ישיבת סורה נסגרה. למה? כי כל התלמידים עלו לארץ. עכשיו נחזור לעניין של אור ולילה. דג ה' ולילה. אז מצד אחד אנחנו רואים שאין מחלוקת בין רב יהודה לרב הונה, שבדיקת חמץ עושים בליל 13-14. ושאור ל-14, הכוונה היא כשמתחיל
יום ה-14, וכל יום לפי הלוח העברי מתחיל בערב שלפני. ערב שבת זה יום שישי בערב. אם יום רביעי הוא 14 לחודש, ופסח השנה זה יהיה יום חמישי, נכון? אז אם יום חמישי זה 14 לחודש, אז אור ל-14 זה יום רביעי בערב. ושניהם מסכימים לכך. ובהומור הרגיל של הגמרא, אומרים, כן, זה רק הבדל לשוני. אבל מה מתבטא דרך ההבדל הלשוני הזה? אני חוזר אחורה לדף הראשון. הלכתי קצת יותר מדי. יש ברכה שאנחנו מברכים בברכות השחר. יש סדרה של ברכות שאנחנו מברכים שם. והברכה הראשונה שאנחנו מברכים זה הנותן לשכל ובינה להבחין בין יום ובין לילה. חכם השכלי הזה. אמנם יש דיון בגמרא האם שכלי זה תרנגול או שזה אדם, אבל אנחנו רגילים לומר שזה תרנגול. ומה זאת אומרת שהוא מבחין בין יום ובין לילה? איזו חוכמה זו? גם אני מבחין בין יום ובין לילה. כל מי שיש לו עיניים, יודע להבחין בין יום ובין לילה. אבל השכלי הוא שר בלילה. הוא גם מאיר אותנו. זה עבר כבר קצת זמן, אבל כשהתחלתי לגור בדירה שבה אני נמצא כרגע, אז קצת ממול היה מישהו שהיה לו לול. והיה שם תרנגול. בשלוש בבוקר הוא התחיל לשיר. כן, בא לך במקומות כאלו לקחת סכין של שוחט. אז זאת אומרת שהנותן לשכלי בינה. בינה היא כוח השכלי שמאפשר להבחין בין עניינים. זאת אומרת שאותו השכלי, הבינה שלו, זה להיות מבחין בכך שאף על פי שעדיין לילה, זה כבר יום. שבאותו הזמן, האור של היום הבא כבר מתחיל להיות נוכח, אף על פי שעדיין לא מבחינים בו מבחינה פיזית. וזאת אומרת, שאנחנו לומדים כאן שהתנה של המשנה, דנו רבי יהודה, בחר בנוסח של אור ל-14, זאת אומרת, להשתמש בניב של רב הונה. אתם עדיין איתי או שעזבתי אתכם איפה שהוא? היות והמשנה אומרת אור ל-14, ואור זה נגהה, ונגהה זה
הלשון של רב הונא. זאת אומרת שהמשנה בחרה כאן להשתמש בניב של רב הונא ולא בניב של רב יהודה. וזאת אומרת, להביא לנו הטעם של העניין ולא רק המעשה של העניין. וכאשר שאלתי השאלה הרטורית, במה אנחנו עוסקים כאן? אנחנו יודעים את זה שעושים בדיקת חמץ בערב בצאת הכוכבים, זה לא חידוש גדול. מה כל העניין כאן? אז העניין שהמשנה רוצה לא רק ללמד אותנו את המצווה שצריך לעשות, אלא טעמה של אותה המצווה. ומהו הטעם של אותה המצווה? זה שאנחנו מתחילים לעסוק במסכת פסחים בעניינים של פסח, ומה אחד הדברים שאנחנו אומרים בהגדה של פסח? שהוציאנו מעבדות לחירות ומאפלה לאור גדול. וזאת אומרת שהעניין הזה של בדיקת חמץ, שמתחיל כביכול את סדר העניינים של חג המצות, שאנחנו קוראים לו חג הפסח, הוא העניין של המעבר מאפלת הגלות, מחושך הגלות, לאור הגאולה. ואף על פי שאנחנו יודעים שיש מצבים שבהם היות והגאולה אינה עדיין שלמה, אז ישנם כאלו שיהיה להם ספק בכך האם זו באמת גאולה, כמו רב יהודה. אנחנו שייכים לאותה המסורת שמחליטה, זו החלטה, זו הכרעה, שאף על פי שיש עדיין מצב של חושך, זה כבר אור. עד כאן זה בסדר? אבל יש יותר. מצד אחד, אור וחושך, יום ולילה, הם עניינים מנוגדים. יש הנגדה בין אור לחושך. אבל מברכות קריאת שמע של הערב, ברכות קריאת שמע דערבית, אנחנו לומדים כלל גדול. מהו אותו הכלל הגדול שאנחנו לומדים מברכות קריאת שמע של ערבית? מי זוכר על פה את הברכה הראשונה של ברכת קריאת שמע דערבית? אשר בדברו מעריב ערבים, ואחר כך? בחוכמה. כן, מה, בחוכמה? פותח שערים בתבונה. זה משהו אחר? כן. גולל אור מפני חושך וחושך מפני אור. וזאת אומרת שצריך להזכיר מידת אור בלילה ומידת לילה ביום. למה? כי זאת הסיבה שאנחנו אומרים קריאת שמע, כדי להעיד על כך שאף על פי שנראה כביכול שיש שתי רשויות, אור ולילה, השם אחד. זאת אומרת שאנחנו צריכים לגלות את האחדות האמיתית
שקיימת בין יום ובין לילה. כמו כן, במה יסקינן כאן, מהו העניין שאנחנו עוסקים בו כאן, בודקין את החמץ. רש"י מפרש, כאן, בודקין שלא יעבור עליו ובל ייראה ובל יימצא. אבל ביו חמץ אנחנו נעשה בבוקר. ובאותו הזמן שאנחנו עושים בדיקת חמץ, החמץ עדיין מותר. יש סוף זמן אכילת חמץ בבוקר של, של המחורת. אז זאת אומרת, מהו העניין הזה של בדיקת חמץ? איזו בדיקה אנחנו צריכים לעשות? על פי בירושו של רש"י, אנחנו צריכים להגיע למצב שבו אין חמץ נראה לעין, ואין חמץ נמצא ברשותי. לכתחילה, דאורייתא, אם תרצו, אם השכן הגוי שלי הביא לי כיכר לחם ואמר לי, בבקשה ממך, שמור לי על הכיכר הזה, אני יכול לשים את הכיכר הזה על ה... עדיף שלא יחיה על השולחן. אבל על הארון, כן? ולעשות סדר פסח עם אותו כיכר לחם, הוא לא שייך לי. וכתוב, לא ייראה לך, ולא יימצא לך. היות והוא לא שלי, אין שום בעיה. בנוסף לכך, אנחנו יודעים על פי הלכה דרבנן שכל חמץ שנמצא למטה מ נאמר 3 סנטימטר לא נחשב כחמץ, הוא נחשב כאפר הארץ. זאת אומרת, מה שאני הולך לומר זה אסור לחלוטין. כן? אל תגידו שאני נתתי לכם איזשהו היתר בזה, אבל לכתחילה אתם יכולים לעשות סדר פסח על שטיח מלא פירורים, פירורי לחם, שהם נחשבים כאפרא דארעא. וזה מה שאנחנו אומרים בנוסח של ביור חמץ. כן? כל חמץ שראיתי או שלא ראיתי, שביארתי או שלא ביארתי, יהיה מבוטל ונחשב כאפר הארץ. וגם צריך להזכיר כאן עכשיו, שבאופן כללי, החמץ הוא לא אסור כל השנה. רק בפסח. וגם המצה היא לא הלחם שאנחנו רגילים לאכול כל השנה, רק בפסח. יש הבדל הלכתי בין אשכנזים לספרדים, שאשכנזים מברכים המוציא לחם מן הארץ על המצה כל השנה, בעוד שהספרדים מברכים בפסח המוציא לחם, אבל למשך כל השנה חוץ מפסח מברכים בורא מיני מזונות.
כי מבחינתם זה לא באמת לחם. יש גזירה, מה שנקרא גזירת הכתוב, שהלחם של פסח הוא מצה. כפי שאנחנו מתחילים בהגדה של פסח, הלחמה עניה. אבל זאת אומרת שאותה הבדיקה שאנחנו צריכים לעשות, ואני עדיין לא הגעתי לאור הנר, כן? זה בתוך אותו העניין של למה התורה אסרה את החמץ בפסח, כן? אנחנו צריכים לבדוק מה רע בחמץ ביחס לפסח, אף על פי שמשך כל השנה הוא לא רע, שהרי הוא מותר. ולא זו בלבד שהוא מותר, אלא שיש לנו קורבנות, כמו קורבן תודה, שצריכים להביא את אותו הקורבן עם חמץ, לחם חמץ. וזאת הסיבה שלא אומרים מזמור לתודה בפסח. בנוסף לכך, בחג השבועות, התורה אומרת לנו בצורה מפורשת, כן, שאת הקורבן של שבועות אנחנו צריכים להביא עם לחם, ששני כיכרי לחם, שנאמר עליהם חמץ תאפנה. אז זאת אומרת שהבדיקה זה לא רק על זה שלא נעבור על בל ייראה ובל יימצא, כמו שאמר רש"י, זה נכון. אבל המשנה כאן עוסקת בלמה. אני מגיע לאור הנר. זה ברור לחלוטין שכאשר אני נמצא בחושך ואני רוצה לבדוק משהו, אני לא צריך מצווה של התורה כדי לומר שתדליק איזשהו נר. נכון? לכן המשנה לא באה ללמד אותי משהו שהוא מובן מאליו. אז למה היא אומרת לאור הנר? יש כלל שאולי שמעתם עליו, שאומר שמכלל הן אני שומע לאו, מכלל לאו אני שומע הן. זאת אומרת, כשמדגישים פרט אחד, אותו הפרט שמדגישים, הוא בא לשלול משהו אחר. אז הייתי יכול לחשוב שהיות ואני צריך לבדוק שאין חמץ, אז עדיף שאני לא אקח נר, אלא מה שנקרא אבוקה. מה זה נר? זה כלי שיש בו פתילה אחת. נר של הבדלה הוא לא נר, הוא אבוקה. כי צריך שיהיו לפחות עקרונית שלושה פתילים. אנחנו לא עושים בדיקת חמץ עם הנר של ההבדלה. מה הטעמה? אם יש לי רק נר
זה אור קטן. אז אולי אני עלול לפספס משהו. וההלכה מדייקת ואומרת שאני צריך לעשות בדיקת חמץ בחורים ובסדקים. וזאת אומרת שאני לא יכול איך לומר, להסתפק במשהו שקו יכול נותן הרבה אור כדי להסתכל מרחוק, אני צריך להתקרב עד כמה שאפשר, ולקרב את המקור האור הזה שהוא נקרא הנר, כדי לברר ולבדוק שלא נשאר שמה בחורים ובסדקים חמץ כלשהו. ואפילו ככה, כשאותו חמץ הוא מאוד קטן, אני עלול לפספס אותו. ואז באה המשנה ואומרת לנו כביכול, אל תשתגע. אם לא ראית אותו, אם לא הבחנת בו, אז אף על פי שהוא נמצא, הוא מבוטל. אני מרחיב קצת את הנושא. על פי מקורות, הייתי יכול להביא כאן כמה מקורות שכולם הולכים לאותו הכיוון, אבל אם אתם צריכים אותם או רוצים אותם, אני אתן לכם את המראה מקומות. אבל בינתיים אפשר להסתפק באמירה סתם. יש פסוק שאומר, כי נר מצווה ותורה אור. ואז מסבירים, אור ל-14, ולכן לא כתוב במפורש ניסן, כי יש 14 מסוג אחר. ילד שהגיע לגיל 13 ויום אחד, בערב של אותו היום, הוא נמצא במצב של אור ל-14 לחייו. ואז הוא מתחיל לבדוק את החמץ, והיינו היצר הרע, לאור הנר של המצווה. נעשה בר מצווה. עד עכשיו הוא חי בגדר של כי יצר לב האדם רע מנעוריו. ועכשיו הוא מתחיל לפתח את הבחינה, את הממד של יצר הטוב. ואז הוא צריך לבדוק ולבחון, להתחיל לבדוק ולבחון את אותו היצר הרע לאור הנר של המצווה. והכוונה כאן, כשאנחנו מדברים בבחינה הזאת של הבדיקה, שאנחנו צריכים להגיע למצב של מה שרש"י מפרש בפירושו על הפרק הראשון, לפסקה הראשונה של קריאת שמע, בכל לבבך, בשני יצירך, שצריך ללמוד לעבוד את השם לא רק עם היצר טוב, אלא גם עם היצר הרע. כי מה שאנחנו צריכים לדעת, זה שהיצר הרע הוא לא רע. אבל הוא יכול להביא
למעשים רעים. אבל כשהוא לעצמו, הוא חיוני ביותר. הגמרא מספרת שכשעזרא, העלייה הזאת מבבל עם עזרא ונחמיה, כשהגיעו לארץ ישראל, אז נחלש מאוד היצר של עבודה זרה. אפשר לומר שבמישור של הכלל, היצר של עבודה זרה נעלם. אנחנו, מספיק לנו לקרוא את התנ"ך, לראות שכל הזמן הנביאים הם היו צועקים נגד עבודה זרה. בבית שני, העניין של עבודה זרה כביכול לא מטריד אותנו יותר. צריך להיזהר, אבל זה לא, זה כבר לא הבעיה הגדולה. אז הגמרא מספרת שעזרא אמר שהרי אנחנו נמצאים עכשיו בעת רצון, הקדוש ברוך הוא ביטל מאיתנו יצר של עבודה זרה, אז התפלל כדי שיבטל גם את היצר הרע של עריות. והגמרא ממשיכה, למחרת לא מצאו ביצה בשוק. זאת אומרת שזה נכון שאותו היצר יכול להביא לאיסורים חמורים כמו עריות, אבל בלעדיו אין גם חיים, בלעדיו אין גם עתיד, אין ביצה. אין חיים חדשים יכולים לבוא לעולם. וזאת אומרת שאותו העניין שהתחלתי להסביר קודם, שבברכות קראת שמד ערבית, גוללו בני חושר וחושר מפני אור, אנחנו צריכים להגיע לאיחוד הניגודים, אז גם בעניין הזה אנחנו צריכים להגיע לאיזון הנכון ולאיחוד אותם הניגודים. אני אגלה לכם סוד. המצה והחמץ שניהם עשויים עם חיטים. או ליתר דיוק, עם חמשת מיני דגן. זאת אומרת שהיסוד של המצה והיסוד של החמץ הוא אותו יסוד. אז הבדיקה שאנחנו צריכים לעשות ביחס לחמץ, זה שייך למה גורם לאות ה' של מצה, שנמצאת בסוף, להפוך להיות עוד חטא שנמצאת בהתחלה של מילה חמץ, ושהפתח העליון שלה נסגר. אתם רואים כאן המילה בודקין את החמץ? כאן, המילה הזאת כאן. אני מניח שאתם רואים אותה, הגדלתי אותה מאוד כדי שיהיה ברור. אז יש לנו כאן עוד ה וכאן עוד ח. ההבדל בין העוד ה לבין העוד ח זה הקטע הקטן הזה. כאן זה נסגר, זה סגור, זה פתוח, סליחה, וכאן זה סגור. וחוץ מזה, בחמץ החט הוא בהתחלה, לפני ממצדה, במצא הה היא בסוף, אחרי ממצדה.
אז הבדיקה היא על העניין הזה. מה גורם לכך שהאפשרות להסתכל לכיוון מטה נשאר גם בחטא וגם בה', אבל בחטא פתח שמאפשר להסתכל כלפי מעלה נסגר. או אם תרצו, פתח שמאפשר להסתכל קדימה נסגר. שכביכול העניין של החמץ ומה שרע באותו החמץ, זה שהוא גורם לנו החמצת ההזדמנויות. זה לא בכדי שבלשון הקודש וגם בעברית, פספוס נקרא חימוץ. החמצה. מה זאת אומרת החמצה? זה מעניין שהיום היו דיונים על מה שקוראים בעיתונות חג החמץ. לא, חוק החמץ. שמעתם על הדבר המוזר הזה? עם צעקות בכנסת, כפייה דתית. מה, היהודי שמכניס לי חמץ בפסח, הוא לא כופה עליי את החמץ שלו? זה לא כפייה? אנשים איבדו את הראש. טוב, אני רואה שהשעה כבר רבע לעשר, אז יש לנו עוד יום בשבוע הבא. תודה רבה. אז אני מקווה שלפחות התחלתם לראות קצת אור באור לארבעה עשר. יפה, כן. תודה רבה. אפשר שאלה? תודה רבה. שבוע טוב. רגע, יש שאלה. כן? בכל אופן כתוב אור ליום. סליחה, אור לארבעה עשר. כן. רק יש שאלה, זאת אומרת, מתחיל מהיום שלפני פסח, מהבוקר, או שזה בכל אופן מהלילה? לא, זה, ראינו בדף ג' שכולם מסכימים שזה בערב של 14, כמו שבערב שבת, אנחנו מתחילים מהערב. אז ערב 14, זה 24 שעות לפני הפסח. כן. אוקיי, בסדר גמור. כן, כולם מסכימים לך. השאלה הייתה, למה יש שקוראים לאותו הזמן של הערב אור, ועוד כן. שיש כאלו שקוראים לזמן של אותו, של, לשמו של אותו הזמן, לילה. כן, זה ברור. יש דיון בתחילת מסכת ברכות. כן. באותו דיון דנים בעניין על שלוש משמרות הווה הלילה. ויש סימנים למשמרות האלה. אז מסבירים שהסימן הראשון זה חמור נוער, שזה הסימן של המעבר בין המשמרת הראשונה למשמרת השנייה. ואחר כך כלבים צועקים זה בחצות, אמצע של האמצעית, ואז אישה מספרת עם בעלה שזה המעבר מהמשמרת השנייה למשמרת השלישית. ולמה? כי סוף המשמרת השלישית לא צריכה סימן, אור הוא על ההשחר. ואז הגמרא אומרת,
אבל יש מצב שאני צריך סימן באותו הזמן גם כן למי שנמצא בבית אפל. איפה? מי שנמצא בבית אפל, כל החלונות סגורות והתריסים וכו', לא רואים את אור היום בתוך הבית. אבל אם כבר עלה היום, אז איך אתה אומר שזה אשמורת לילה? לא, זה כבר אשמורת יום. לא, זה הדיון. שיש מי שאומר שסוף של משמרת השלישית לא צריך סימן. ויש מי שאומר, אבל מה קורה למי שנמצא בבית אפל? זאת אומרת שהוא לא רואה, נמצא במערה. איך הוא ידע שהגיע זמן קריאת שמה של שחרית? הוא צריך סימן. אז יש סימן מאוד יפה שנותנת הגמרא שמה, תינוק יונק משדי אמו, ואישה מספרת עם בעלה. כששני העניינים האלו קורים, אתה יודע שכבר זה לקראת היום. אבל זאת אומרת שיש לנו שם דיון דומה לדיון שלנו, שיש מי שאף על פי שבחוץ כביכול, אור הגאולה כבר התחיל לנצנץ, אבל הוא מבחינת החוויה הקיומית שלו עדיין נמצא באווירה של גלות. בעוד שרב הונא אומר, היות וזה הלילה שלפני הגאולה, זה כבר שייך לאור הגאולה. טוב. תודה. אז בינתיים, תודה טוב, ובנדר נמשיך בצד ללימוד הסוגיה. ביום שלישי הבא. זה כבר אורך. זה כבר, תודה רבה. תודה.